לא, אז דחיתם באמת. פרשת השבוע, ויצא יעקב מבאר שבע, וילד חרנה. ויפגע במקום, וילם שם כי באה השמש, ויקח לאבני המקום, וישם מרעשתיו, וישכם במקום ההוא. אפשר לפרש, ויצא יעקב מבאר שבע, יעקב אבינו, יעקב בחיר האבות, יעקב אשתם יושב אוהלים. כל הזמן היה יושב ועוסק בתורה. וכאן יעקב עכשיו, שהוא היה בבאר שבע, אפשר להגיד שבע מלשון סבע, היה יושב על הבאר של התורה, מסביע את עצמו מדברי תורה, איש תם יושב אוהלים, ואחר יעקב הסתבך, הלך בשליחות של אמא שלו, לקבל את הברכות מאבא שלו, עשיו עודף אחריו, רוצה להרוג אותו, זה יעקב התם הזה, נרדף, עכשיו צריך לחפש לעצמו מפלט. וילך חרנה, יעקב עכשיו מרגיש שיש עליו חרון, יש עליו כעס, יש עליו קפידה. ויפגע במקום וילם שם. יעקב אבינו פוגע במקום וילן, יש לו כביכול וילונו העם. לו תלונות, כי באה השמש. השמש של ההצלחה שקעה. עכשיו הוא מרגיש שהוא זהו, הוא למטה. גלגל ההצלחה שקע, הוא נרדף, מסכן הולך בלי כלום. וילן שם כיווה השמש, אבל ויקח מאבני המקום, ויעשה מרעשותיו, וישכב במקום ההוא. יעקב אבינו לקח מאבני המקום, לקח את אבני היסוד, מה שאבותיו אברהם ויצחק הנחילו לו, ויעשה מרעשותיו, את היסודות האמונה שהאבות הנחילו לו, את היציקות מה שעליהם הם הנחילו לו, את החינוך הזה, אז הוא שם את זה מרעשותיו, הכניס את זה לליבו, שם את זה ברעיונותיו, ואז הוא ישכב במקום ההוא. אז הוא הרגיש, פה יושב כי הבאתי עכשיו, כשיש לי איזה מקום שאני יכול להתנחם, נכון, שאני נרדף, ואני מרגיש חרון אף, ואני הלכתי ועשיתי מצווה בשליחות אמא שלי, ואני לכאורה הפסדתי מהמצווה הזאת, כי אני עכשיו נרדף עד מוות, אבל וישכב במקום ההוא. ואז מה הוא רואה? והיה חלום, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תדע לך, ההצלחה של האדם עולים ויורדים בו, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. יש אדם שהוא עולה מבירה עמיקתה, עולה עד איגרא רמא. ויש אדם שהוא מאיגרא רמא נופל לבירה עמיקתה. והכל ברצונו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. אבל והנה השם ניצב עליו ויאמר, אני השם, אנוכי... הנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך. אני הקדוש ברוך הוא, אני מגן בך, אני מגן עליך, אל תפחד. אני שומר עליך. ואז גם כי ילך בגצל מוות לא ירא רע, כי אתה עמדי. זה יעקב אבינו, כתוב בגמרא שיעקב תיקן תפילת ערבית. אברהם תיקן תפילת שחרית, יצחק תפילת מנחה, יעקב תפילת ערבית. מה העניין בתפילת ערבית? אנחנו אומרים להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. מה זה אמונתך בלילות? מה, רק בלילה צריך להאמין? בבוקר לא צריך להאמין? בקדוש ברוך הוא? העולם הזה דומה ללילה. הלילה, אפשר לטעות בו, אפשר ללכת בלילה, כמו שהמסילת ישרים אומר, אפשר ללכת בלילה, אתה לא רואה כלום. זה טעות אחת. כשאתה הולך ואתה נתקע, אתה לא רואה כלום. אבל יש עוד טעות שהלילה מטעה את האדם, שהאדם הולך והוא רואה עמוד והוא חושב שזה אדם. רואה אדם וחושב שהוא עמוד. יש בו טעות, יש בלבולים, יש דברים שהאדם, הוא לא מבין מה הולך פה. זה לילה. ואמונתך בלילות, כשיש יש מצבים שהאדם הוא בזמנים כאלו של בוקר, הכל ברוך השם בסדר, הפרנסה בסדר, שלום בבית, נחת, יש לו בריאות, הכל מצוין, נגיד בבוקר חסדך. אז הוא מודה לקדוש ברוך הוא על הטובות, על החסדים. החוכמה היא ואמונתך בלילות. החוכמה היא כשאתה רואה מצב של לילה, מצב שאתה לא מבין מה קורה איתך. ופה אתה רואה, נתקעת. פה, פנצ'ר. פה, עוד משהו נתקע. מה, אני משתדל. אני משתדל לעשות דברים טובים. אני משתדל לעשות את מה שהשם רוצה. ולא הולך. אני נתקע. ואמונתך בלילות. כאן תאמין. כאן תאמין שיבינה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. הקדוש ברוך הוא איתך, מה אתה מפחד? הקדוש ברוך הוא לא רק שהוא איתך. הוא עושה את הפנצ'רים האלו. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל בשביל שאתה תתפלל אליו. אבל התפללתי, תפלל עוד. אין כזה שהתפללתי ולא סימן שהקדוש ברוך הוא לא צריך אותי. אין כזה דבר. אדם צריך למחוק את הדברים האלו
לא להשליך את זה לסל המחזור, להשליך את זה לפח אשפה, שלא ימחזר דברים כאלו. אין כזה דבר שאדם יגיד, אני התפללתי ולא נעניתי. תתפלל ותתפלל ותתפלל. ואין כזה דבר שיגיד, טוב, קדוש ברוך הוא חס ושלום שכח ממני. קדוש ברוך הוא לא שוכח מאף אחד. והנה אנוכי עמך, אפילו יעקב, גם במצב של קיבה השמש, שוילך חרנה, אף פעם אל תתייאש, אף פעם אל תגיד, זהו, הגיעו מים עד נפש. קווה אל השם, חזק ויאמץ לבך וקווה אל השם. זה האדם צריך תמיד לעורר את עצמו. ויעקב אבינו חולם, והיה חלום והנה סולם מוצב ארצה. אנחנו מתחילים עם החלומות. בדרך כלל דברי החלומות אינם מעלים ולא מרעילים, אבל זה חלום. בחלום הדבר בו, זה נבואה. והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. במדרש כתוב, יעקב אבינו ראה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. ראה את השר של מצרים, עולה, משתעבד בבנים שלו 400 שנה, אבל יורד, סופו של דבר. אחרי 400 שנה, הקדוש ברוך הוא משחרר אותם, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, ואחריכן יצאו ברכוש גדול. ראה את השר של בבל, עולה, הגיעו נבוכדנצר והצבא שלו, הגלו את עם ישראל, אבל יורד, אחרי 70 שנה, עם ישראל השתחררו, וזהו. ראה את השר של מדי, 52 שנה אחר כך, עוד הפעם. משתעבד, מולך בכיפה, אבל יורד. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, עד שהוא ראה את השר של אדום. עולה ועולה ועולה ועולה, והוא לא ראה אותו יורד. ואז יעקב פחד. ויעקב אמר, איך? אם השר הזה עולה ואין לו ירידה, אז מה יהיה עם הילדים שלי? מי יציל אותם? מי יעמוד בגלות הזאת? ואז הקדוש ברוך הוא ניצב עליו ויאמר, אנוכי אשר אלוהי אביך, הנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך. ויש את הפסוק שקוראים בפרשה של, בהפטרה של וישלח, שם כתוב, אם תגביע כנשר, ואם בין כוכבים סימכינך, משם הורידך נאום השם. זה הקדוש ברוך הוא אמר לו ליעקב, אם תגביה כנשר, מה אתה חושב? אם השר של עשיו, השר של אדום עולה ועולה, ואם בין כוכבים סימכינך, שם למעלה בין הכוכבים, משם הורידך נאום השם. גם משם, תן לו צ'פחה אחת ואני אוריד אותו. אבל הפחד של יעקב היה מהגלות הזאת, הגלות שאנחנו נמצאים, הגלות הקשה, הגלות של ישמעאל מעורבת עם אדום ביחד, ואנחנו לא רואים את הסוף. אבל הסוף קרוב, בעזרת השם, יקבלו לא מנה אחת אפיים, יקבלו שבעתיים, בכפל כפליים. הקדוש משם הוריד אחד נאום השם, הקדוש ברוך הוא יוריד אותם. אבל תראו, בעל התורים אומר, איך נזכה שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יוריד אותם, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. הוא ראה סולם. מה הרמז בסולם? אומר בעל התורים, סולם זה גימטריה קול, זה גימטריה קוף למד וב, 136. וסולם, סולם עם וב. סולם עם וב זה גימטריה 136. סולם בלי וב זה גימטריה סיני. סמך ולמד זה 90. מם, 130, ואחד, גימטריה סיני. כמה זה ממון? 136. גם. שקול, צום, ממון. נכון. אבל זה אם תשים וב בסולם. אם תשים סולם בלי וב, סמך למד מם, למד ומם זה 70, ביחד עם הסמך 60, ביחד זה 130. זה הסולם. רומז את התורה, זה מה שהקדוש ברוך הוא רמז לו. אתה רוצה להצליח? אתה רוצה להתגבר על הגלות הזאת, מה שאתה רואה יעקב שהשר של אדום עולה ועולה ועולה ואתה לא רואה שהוא יורד? אתה רוצה להתגבר עליו? תדע לך, יש אפשרות להתגבר עליו. סיני זה מה שקיבלנו בהר סיני, וכל זה התפילה. אדם יתפלל ואדם ילמד תורה, בזמן שהכל כל יעקב אין הידיים ידי עשיו. הכל כל יעקב אין הידיים ידי עשיו. ואם רואים שהידיים ידי עשיו, אז נדע שאנחנו צריכים להתחזק בכל כל יעקב. ופעמיים הכל, גם כל של תורה וגם כל של תפילה. זה אחד תלוי בשני. גם של תורה וגם של תפילה, לאמץ את זה. ואז אדם יכול להינצל מהחבלי משיח האלו.
סיפר... טוב להתפלל איפה שלומדים, טוב להתפלל. נכון, הגמרא אומר, אביי ורבא היו 13 בתי כנסת היה להם איפה שהם היו גרים. ואף על פי כן היו מתפללים איפה שהם היו גורסים, איפה שהם היו לומדים. יש עניין להתפלל במקום שאדם לומד. התפילה שמה מתקבלת יותר, וסגולה לקבלת תפילות. היה איזו משפחה אחת שבזמן שהיה השואה, אז הם ניצלו בפלא באופן שממש ראו את יד ההשגחה, איך הקדוש ברוך הוא סידר, ש36 אנשים מבני אותה עיירה ניצלו, וכולם היו בני אותה משפחה. מעניין מאוד. זה היה סימן שאלה אצל הרבה אנשים. וקרה פעם שאחד מהנכדים רצה לתהות על הקנקן, רצה לבדוק מה קרה שבאמת כל מי שנשאר מאותה עיירה היה מבני אותה משפחה. מעניין, 36, טוב, לא יודע, אשרי כל חוכי לא, לא זה 36, אבל מה העניין שכולם בני אותה משפחה? אמר, אלך עכשיו לצבתא שלי. צבתא שלו הייתה מבוגרת מאוד, היא הייתה ניצלה מהשואה, ניצלה מגיע ההריגה. לא, סבתא שלו הייתה כבר מבוגרת, הלכה לישון בשעה מוקדמת, הוא לא תפס אותה. הוא בא לצאת, אז הוא לקח את הסידור, והוא ראה שבסוף הסידור, אז יש פתק קטן, שם היה כתוב שהסבא או הסבתא מבקש מכל הנכדים שלו ומכל יוצא חלציו, בשעה שאתם מברכים את ברכות השחר, בשעה שאתם מברכים את הברכות, ובפרט ברכות השחר, תשתדלו לברך את הברכות בקול רם, ושמישהו יענה אחריכם אמן על הברכות. אתה מברך, מישהו יגיד אמן. מברך ברכה, שמישהו יגיד אמן. וככה, ואז הוא אמר, ועכשיו הבנתי למה הקדוש ברוך הוא הציל דווקא אותנו. באמת, הם היו מקפידים מאוד על הברכות לברך בקול רם, ושמישהו יענה אמן. הוא ספר את הברכות השחר, יש 18 ברכות. 18 ברכות, זה 18 מלאכים. האם אמן? זה 18 כפול 2. 36, 36 מלאכים שנבראו מהברכות שלהם יום יום, הם שמרו עליהם, כי מלאכה וצווה לך לשמוך בכל דרכך. זה הסולם, הסולם הזה רומז על הכל, והסולם הזה רומז על התורה. אתה רוצה להינצל, תתחזק בתורה ותתחזק בברכה. דיברנו כמה פעמים שכשאדם מברך בכל רם, ברכה זה מלשון ברכה, זה מלשון להוריד שפע מלמעלה למטה. אדם מברך, אדם מברך לעצמו. מברך ומתברך. טוב עין הוא יבורך. אדם שמקפיד לברך את הברכות, הוא יברך בכל רם, גם הילדים שלו בבית ישמעו אותו מברך, גם הם ילמדו לברך. תגיד לילד שלו, בוא, אני רוצה שתענה אמן על הברכה שלי, אוטומט, הילד שלו לומד גם לברך וגם לענות אמן. הוא מרוויח, העסקה כפולה הוא מרוויח, גם ברכה וגם אמן. אבל זה מה שהתורה רומזת לנו בחלום. הקדוש ברוך הוא רומז ליעקב, הסולם תדע לך, הסולם יציל אותך. הנה אנוכי עמך. ויעקב, הנה הוא מגיע לחרן, ורואה את הרועים. ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו, ידענו, אני לא מכיר את לבן. אבל השאלה נשאלת, לבן היה הבן של בתואל. למה אמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו, ידענו. אני צריך להגיד לבן בן בתואל. אז פירוש הפשוט, בני בנים נקראים כבניון. בני מראים כבנים, מקודם כבר דיברנו, בני בנים מראים כבנים. אז הידעתם את לבן בן נחור, הכוונה היא בן נחור. כיוון הסבא שלו. אבל הבן ישחי אומר פירוש מתוק מדבש. המדרש אומר שכשאדם מזכיר שם של צדיק, צריך לברך אותו. שנאמר זכר צדיק לברכה. אדם מזכיר שם של צדיק, יגיד, יברך אותו, יגיד, שיהיה בריא. או אם הוא נפטר, יגיד, זכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה. ואם אדם מזכיר שם של רשע, צריך לקלל אותו. יגיד, שם רשע היא מרכב. למה? הבן ישחי אומר שכשאדם מזכיר שם רשע, כתוב בפרשת בראשית, כל אשר יקרא לו האדם, נפש חיה הוא שמו. בשם של האדם יש שפע, וכשמזכירים את השם, אז כביכול מוסיפים לו שפע. מזכירים את השם שלו, אז נותנים לו עוד כוח, מוסיפים לו עוד שפע. טוב, אני לא מבין איך זה עובד, אבל ככה זה מושגים בקבלה, אבל ככה כתוב, ככה בן ישחי מביא. אז לכן, שכשמזכירים שם של רשע, אז צריך לקלל אותו, ואז אתה לא נותן לו שום כלום. ממני לא תקבל שום דבר, שפע לא תקבל ממני. אבל ככה אומר המדרש, מזכיר שם צדיק יברך, מזכיר שם רשע יקלל. עכשיו, יעקב אבינו מגיע לפה, מזכיר את השם של לבן, והוא יודע, הלבן הזה, מהסוף להתחלה תקרא לו, לא נבל אלא נבל, הוא נבל ושמו נבל, צריך לקלל אותו. אבל מה לעשות? הוא יגיד, מה, אתם מכירים את לבן? זה שצריך לשחוט אותו, צריך לקלל אותו, צריך... ילכו יגידו הרועים ללבן, אתה יודע, זה
בן אחותך, עוד לא הגיע לפה, כבר הוא מתחיל להתכסח איתך, כלל אותך. עוד, אחר כך אתה תהיה חמיב, השם ישמור. זה יהיה חתול ועכבר, זה אלוואי חתול ועכבר. יהיה שמה זאב עם כבש או נמר עם... אז מה יעקב יעשה? לא יקלל, אבל צריך לקלל. אז הוא יתחכם. הגמרא אומרת במסכת פסחים, בדף ממתת, עם הארץ שרודף לעשות איזו עבירה, אומרת הגמרא מצווה לנוחרו כדג. לנוחרו, הכוונה היא לקרוע אותו. לא צריך לשחוט אותו. תפוס אותו עם סכין, תקרע אותו לככה, כמו שצריך לעשות לערבי. תפוס אותו מהגב שלו, תעשה לו קריעה. ככה אומרת הגמרא. איך הגמרא משתמשת לנוחרו? לנוחרו בארמית, זה לקרוע אותו. אמר להם, אמר להם יעקב לרועים, הידעתם את לבן בן נחור? אתם מכירים את לבן, זה בן של נחור. הם חשבו שהוא מתכוון לבן, הנכד של נחור, יעקב אבינו התכוון לקלל אותו, זה לבן, צריך לתפוס אותו ככה, כמו דג לעשות לו. אבל הוא הרוויח ככה, גם מפה וגם מפה. הם אומרים לו, ידענו, ידענו. אמר להם יעקב, החי מאין אתם? והם אמרו, מחרן, אנחנו. אנחנו, מיותר, מספיק לומר, מחרן. הוא אומר להם, הרי, מאין אתם? תאמרו, מחרן, למה אנחנו? אומר בן ישחי, הם ראו אותו ככה, לראו של תייר, בפרט לפי מה שכתוב במדרש, שיעקב אבינו, כשהוא לרדף אחריו אליפז, אז הוא נתן לו הכל. פשט את בגדיו, וזהו, פשטתי את כותונתי לגמרי. יעקב אבינו נשאר ככה, כיום יוולדו. נכנס לירדן, לא, מסכן, מתבייש. היה שם איזה קצין שירד לרחוץ בנהר, בירדן, ולקח אותו הירדן, לקח אותו מתנה, אוכל הדגים. נשארו הבגדים שלו, יעקב אבינו, עלה לבש את הבגדים, ואז היה לו בגדים. באים עכשיו, בא יעקב בלבוש כזה, רואים אותו הרועים, אמרו זה איזה תייר, עכשיו התחיל לשאול אותנו שאלות, מימי קדם, מי בנה את הבניין הזה, מי סלל פה את הכביש הזה. אמרו לו חביבי, מחרן אנחנו לא ילידים, את השאלות תשאל את הזקנים, לא אותנו. אנחנו מחרן, אבל אנחנו לא יודעים מה שהיה בדורות הקודמים. רק את לבן אתה יודע, כן, יודעים. שלום, לא, שלום, רחל ביתו. לך תשאל אותה את כל השאלות, אבל לא אותנו. בואו נקצר את ההליכים. נדבר בשתי מילים. כשיעקב אבינו הגיע לשם, יעקב אומר ללבן, אני אקח את... וכך את רחל, אז עשה לו החלפות, נתן לו את לאה. והנה בבוקר, והנה לאה. כתוב במדרש שיעקב אומר ללאה, רמאית בת רמאי. את רמאית, בגלל שכל הלילה היה אומר לה, רחל, והיא עונה, כן, רחל, כן, רחל, כן. בת רמאי, אבא שלך, סופר של הרמאים. אבי אבות הרמאים זה אבא שלך. איזה רמאות? אמרה לו, יש ספר שאין לו תלמידים? יש שני פירושים שם במדרש. ספר שאין לו תלמידים, ספר הכוונה היא תלמיד חכם. מה, מורה יש לו תלמידים? כל מורה יש לו תלמידים. מורה, ממך למדתי. אדון יעקב, עם כל הצדקות שלך, כשאתה באת לאבא שלך, אבא שלך אומר לך, מי אתה? עשיו? כן, אנוכי עשיו בחבריך. ממך למדתי. כשאבא שלך אומר עשיו, אתה אומר לו כן? גם אתה, כשאתה קורא לי רחל, אני למדתי להגיד כן, למדתי ממך. זה היה פירוש אחד. פירוש שני אומר המדרש, כשאמרה לו, כל ספר, ספר בא, מספר, כל אחד לפי הרצון שלו, לפי השיגעון שלו, אחד מקדימה, אחד מאחורה, אחד עריך, אחד קצר, אחד בינוני. גם הספר הזה, בסופו של דבר, הוא צריך גם כן ספר שיספר אותו. אז גם כן ממך למדתי, כל הסיפורים האלו למדתי ממך. את הרמאות בקיצור, לאה אומרת לו, אני למדתי ממך לרמות. אבל מה העניין? מה... זה דברי החכמים וחידותם. ודאי שהאבות הקדושים והאימהות, אז הם דיברו בלשון שצריך להבין מה הם אמרו. אומרת לו, רחל אומר ללאה, יעקב אומר ללאה, איזה רמאות זאת? אני קורא לך, ואת אומרת לי, רחל, את עונה לי. לאה אמרה לו, ממך למדתי. מה הכוונה ממך למדתי? אמרה לו, תראה, כשאתה הלכת ולקחת את הבכורה, את הברכה, נכנסת לאבא שלך. למה נכנסת לאבא שלך? כי אתה הבנת שאת הברכות אתה צריך לקבל. באמת יעקב לעצמו לא צריך ברכות. יעקב בפועל השתמש בברכות.
כמה ברכות הוא כבר קיבל. מסכן, היה לו מעט ורעים, היה אצל לבן. אחר כך, 22 שנה יוסף לא היה, ישב בסקו ותעניתו. איפה כל מיטל השמיים, משמני הארץ, ויעבדוך העמים, וישתחוו לך לאומים, וגביר לאחיך, איפה כל זה? יעקב הבינו אבל הבין ברוח הקודש, רבקה הבינה ברוח הקודש, יעקב צריך לקבל את הברכות, כי רק בגלל הברכות האלו, אז עם ישראל יוכלו לשרוד את הגלויות. עם ישראל יוצא לגלויות. עם ישראל לא ישרדו את הגלות אם לא יהיה להם את הברכות. יעקב, אתה צריך לקבל את הברכות, לא עשיו. לך אתה תיקח את הברכות. זה יעקב הבינו. יעקב הבין ברוח הקודש, אני צריך לקבל את הברכות. שווה לקבל את ה... שווה לעשות איזו רמאות קטנה בשביל לקבל את הברכות. זה שווה בשביל כל כלל ישראל, כל כלל ישראל נמצאים על כף המאזניים. דאג לנו. דאג לכם, דאג לילדים שלו. אומרת לו לאה ליעקב, כמו שאתה הבנת ששווה לעשות רמאות בשביל הילדים שלך, גם אני קיבלתי ברוח הקודש. אתה צריך להעמיד י' ב' שבטים, שישה שבטים ממני. כהונה ולוויה ממני, מלוכה ממני, מבני יששכר יודעי בינה לעיתים, זה תורה ממני, הבנים של לאה כל אלה, גם אני קיבלתי ברוח הקודש, גם לך יש רוח הקודש, גם לי יש רוח הקודש, זה אני קיבלתי. כמו שרמאות שווה לקבל ברכות, אז רמאות שווה בשביל להעמיד את בית שבטים. אבל היא אמרה לו עוד דבר, וזה אומר המגיד מקוז'ניץ. אמרה לו לאה ליעקב, תגיד לי, תמיד הרי היו אומרים, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. שני בנים לרבקה, עשיו ויעקב. שתי בנות ללבן, לאה ורחל. הגדולה לאה לגדול, לעשיו. הקטנה לקטן. אני הגדולה, נכון? למי אני צריכה? לעשיו, הוא הבכור. חביבי, אבל אתה קנית את הבכורה. זה לא אחת סטרי. קנית את הבכורה, אז אתה עכשיו הגדול. אם אתה הגדול, גדולה לגדול. אז מה אתה רוצה? זה כפתור ופרח, ענווה הגפן וענווה הגפן, אז זה מצוין, ככה צריך להיות. ואז לאה זכתה והייתה, היא הייתה, תראו, זכתה והייתה עקרת הבית, איך כל זה היא זכתה? וענה לאה רכות, בכתה, הייתה מצרה, מה, אני אהיה בגורלו של עשיו? בכתה, ואז היא זכתה. שמעתי איזה דמיון יפה, אם היו אומרים, למשל, היו אומרים לבן אדם, בוא נעשה אז, בוא נעשה איזה רמאות, לרמות את היטלר, מה ששמו וזכרו, ובזכות הרמאות הזאת, אז אנחנו נצליח להציל 3 מיליון יהודים. יבוא מישהו יגיד לך, לא, מה, זה לא יפה, אסור לרמות. צריך לעשות בצורה טובה. מה, ודאי, אין בכלל שאלה. אין בכלל שאלה. יעקב אבינו, כשהוא הלך ולקח את הברכות, יש שאלה פה של רמאות או לא. הוא הולך ודואג לא ל3 מיליון, הוא דואג אין סוף מספרים של כל היהודים, עד סוף כל הדורות. זה היה יעקב אבינו. אני אסיים במשל שאומר אותו המגיד מדובנה. המגיד מדובנה אומר, כתוב שכשהקדוש ברוך הוא רצה להחריב את סדום, אז הוא אמר, והשם אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום. מה זה קשור אחד לשני? והשם אמר, המכסה אני מאברהם, ואברהם היה יהיה לגוי גדול ועצום. מה זה קשור? מה זה קשור שאברהם יהיה לגוי גדול ועצום לזה שאתה עכשיו אומר, המכסה אני מאברהם? אני צריך להגיד לאברהם. למה? כי הוא יהיה לגוי גדול. מה זה קשור? תגיד, אני אוהב את אברהם, אני לא עושה דבר עד אשר גילה את סודו לעבדיו הנביא. בסדר, אני שומע, והשם אמר, המכסה אני מאברהם? אני מסכים, תגיד לאברהם. אבל איך זה נתפר שאברהם יהיה לגוי גדול ועצום? אז הוא אומר, יפה, אומר, היה איזה אדם אחד, היה לו בן יחיד, לקח אותו לחנות, צריך לקנות לו חליפה, לקח אותו ב9 בבוקר, עד 13:00 PM, הוא עוד מודד לו. זה לא מתאים, זה הצבע לא כל כך בסדר, זה המכנסיים לוחץ לו, זה כשהוא יושב והוא לא מרגיש נוח. 4 שעות מסכן הוא מתייבש עם הילד שלו, וזה לא... 13:00, הוא רואה איזה אבא, מגיע עם שיירה של פיצקלח, נכנס לבעל החנות, אומר לו, תשמע, אני צריך 7 חליפות. טוב, נותן לו מספר 40, 38, 36, 34, הולך ושלם והולך. אבא הזה העשיר ניגש אליו, אומר לו, אני לא מבין אותך. אני 4 שעות עומד פה, מתייבש פה, עם ילד אחד סך הכל, ואני לא מצליח לבחור חליפה. אתה? איך אתה מצליח לקחת? בלי למדוד, בלי כלום. אומר לו, השאלה שלך זה התשובה. אתה באת לפה עם ילד אחד.
אם ילד אחד, החליפה צריכה להתאים לו, כי אם החליפה לא תתאים לו, אז אין למי להתאים לו את החליפה. אז זה ברכה לבטלה. אני קונה שבע חליפות, אם זה לא מתאים לזה, זה יתאים לזה, אם זה לא יתאים לזה, זה יתאים לזה. אם זה לא יתאים לו השנה, זה יתאים לו שנה הבאה. אם זה לא יתאים גם שנה הבאה, זה יהיה למי שיוולד. יש הרבה. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא יודע, בוא תתפלל על סדום. אבל הרי זה לא יעזור, אבל אברהם הרי יהיה לגוי גדול ועצום, ונברחו בו כל משפחות האדמה, ויהיה לו הרבה ילדים, והילדים שלו יצטרכו את התפילות שלו, ואנחנו חיים, זוכר חסדי האבות אנחנו אומרים, אנחנו חיים בזכות התפילות של האבות, אז אם התפילה של אברהם לא תעזור לסדום, אז היא תעזור לילדים שלו, זה הקדוש ברוך הוא רצה, הקדוש ברוך הוא אוהב את התפילות שלנו, הקדוש ברוך הוא רצה את התפילות של אברהם אבינו, וזהו התפילות שאדם יתחזק בתפילות, שאדם יקבל על עצמו חיזוק בברכה, חיזוק בתפילות, חיזוק בעניית אמן, ואז נזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכור לנו חסדי אבות, ויביא גואל לבני בניהם בקרוב, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מה רצית מוטי? אומרים, אם אתה מזכיר משהו שתלמיד חכם, אפילו איזה אמרה שלו או משהו, השפתיים שלו בקבר זה זאת. דובבות. דובבות בקבר. זה טוב להזכיר כל כך, אני סתם הרב עובדיה קטר, הרב עצמם. זה משפיע. זה זכותו, נכון. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יחבא להם תורה ומצוות שנאמר ה' יחפץ למעל צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן.